כתב אילי, לא נחזור עד שאחרון החטופים יחזור, גם אם זה ייקח לנו 2 הגיעו עכשיו בגלה על משמר ארצנו וצבא הגנה לישראל ידן יברך ויעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון ויקוים מה הולך עמכם להילחם לכם בעזרת השם שכל החטופים יחזרו הביתה לשלום, יהיה בנפשם ובגופם, אמן. אמן ואמן. עם נציגי משפחות של עומר ושל עידן ושל עומרי ושל אמירם ושל סיוון כהן, בבקשה. סבן. תודה. תודה רמי, תודה לכם. 113 ימים. אני רוצה לפתוח ולהגיד